בתפיסה, כשלא מבין את המילה לא למה היא משתרבבת פנימה, שהיא מפה מאוד... למרות שיש גם את ההיפוך, שאומרים לו, אתה לא רוצה משהו, אז הוא מבין שזה מפחד. שאומרים לו, אתה רוצה את זה, הוא אומר, אבל מה אני מפחד? כי אתה לא רוצה את ההיפוך. זה שני הצדדים. מה שאני מנסה להסביר כזה דבר, אם היית אמיצה, היית אומרת האמת. האמת היא שבהכל יש חסרונות. כאילו, בן אדם פשוט מפחד לבטא את מה שהוא באמת רוצה. הוא לא מעיז לחשוב על מה שהוא רוצה, כלומר, כי אם אני אגלה, כי אם אני אגיד שאני רוצה את זה, אני מה זה ארגיש רע? זה הרבה בחיים, שאתה מפחד להגיד מה אתה רוצה, כדי אם אני ארצה את זה, אני אהיה אומלל. אז עדיף שאני אגיד שאני לא רוצה את זה, בוא נגיד שאני רוצה פחות. אבל אתה לא באמת רוצה פחות, אתה רוצה את הכל. עכשיו, אם היית אמיצה, אומרת, אני אגיד את מה שאני רוצה, ומה שיקרה יקרה. מה אני באמת רוצה? אני רוצה תמיד שלמות הכל. ואין לי את זה תמיד, ותמיד אין לי את זה. אם את מתכחשת, לא, אני לא באמת רוצה את השלמות, אני מספיק לי זה וזה וזה. אוקיי, אז מה אתה רוצה? מה חסר לי? לא חסר לי כלום. אבל מה האמת? את תמיד רוצה יותר, נכון? תמיד אתה רוצה קצת יותר, נכון? זה סבל. את חושבת שאפשר, את חושבת שאתם שאתם יכולים להשתפר במשהו? כן, עכשיו את שואלת אותי שאלה, אם תקבלי את התשובה, הם יכולים להשתפר, נכון? תקשיבי, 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 תקשיבי. שבי על הכיסא. עכשיו תראי. תנסי לחשוב מה אני רוצה. עכשיו, לא בקטע של אני לא יודעת מה אני רוצה. את יודעת מה את רוצה בעיקרון? אני רוצה שתמיד יהיה את מה שאני רוצה. וזהו, זה פשוט, זה לא מורכב כל כך. אבל אי אפשר להגיע למצב כזה. יפה. אבל זה לא אומר שאת לא רוצה את זה. זה שאי אפשר להשיג את זה, זה לא אומר שאת לא רוצה את זה. זה אומר שאת רוצה את זה ואי אפשר להשיג את זה. זה שאין תשובה, זה לא אומר שאין שאלה. זה שאי אפשר, זה לא אומר, זה לא פתר את הבעיה. תקשיבי, תהיה כנה עם עצמך. מה הדבר, את רוצה שיהיה לך טוב? מעדיפה טוב? יכול להיות שכל החיים שלי, אני למדתי לא לרצות, כדי לא לזמור. למדתי לשקר, למדתי לשקר, עזבי. נכון, לשקר. מה זה למדתי לא לרצות? או שאני רוצה או שאני לא רוצה. למדתי לשקר להגיד שאני לא רוצה. אי אפשר לא לרצות. אפשר לשקר ולהגיד שאני לא רוצה. אז זה לא לרצות, אבל אני רוצה. אם אין לך אוכל, אל תרצה לאכול. מה אל תרצה לאכול? אני רעב. תקשיבי, את לא היחידה. אדם מפחד להגיד מה הוא באמת רוצה. הוא מפחד לגלות שאין לו את זה. אבל אם הוא לא יפחד, אז הוא ילך עד הסוף, אז הכל יסתדר לו. אז מה אני נעשה אם את רוצה? בפשיטות. כואב לך, את רוצה את זה? לא. למה? כי זה קורה לך למשרה. זאת אומרת, את רוצה טוב, נכון? מה זה טוב? טוב זה כשאת רוצה, רב כשאת לא רוצה. אתם מסכימים? עכשיו, אם את רוצה טוב ולא רוצה רב, זאת אומרת שאת רוצה שתמיד יהיה מה שאת רוצה. להגיד אני רוצה תמיד טוב, פירושו אני רוצה שתמיד יהיה את מה שאני רוצה. זה הגיוני לך? זה. אבל לא תמיד זה מה שאת רוצה. מה אני באמת רוצה? שתמיד יהיה את מה שאני רוצה, שכל מה שיקרה אני ארצה, שכל מה שאני ארצה יקרה, לא מה שאני רוצה. אבל אם זה מה שאני באמת רוצה, אני בבעיה מאוד חמורה. כי רוב מה שאני רוצה לא קורה, ורוב מה שקורה אני לא רוצה. או 50-50. אז אם אתה משקר, ואתה אומר, לא, אני לא רוצה להיות אלוהים, עזוב אותי מלהיות אלוהים, עזוב אותי מזה שהכל יהיה כרצוני, אני מספיק להיות בן אדם. אוקיי, שייר. אתה אומר, לא, אבל מה האמת? האמת שאני רוצה שתמיד יהיה כרצוני, זאת האמת. אתה אומר, כן, אבל אם אני גם רוצה להיות אלוהים ואני גם בן אדם, אני בא יותר חמורה. מבינה? קצת הבא. מה הבא? אני מפחדת להיות אלוהים, אני כאילו יש לי אגו נמוך. נגיד אם אחד, אתה מבין אותי? מבין, מבין, אבל נדבר על משהו אחר. מצד מה שאת רוצה. אני מתכחשת למה שאני רוצה, כי אני לא רוצה, כאילו, כל מה כאילו חשבתי שצריך להוריד את האגו. להתכחש. עכשיו, ההתכחשות משאירה אותך, אבל מה אני רוצה? אבל מה אני רוצה? את האמת, תגיד את האמת. תקשיבי, תחשבי שאלוהים אומר לך מה שאת רוצה תקבלי.
את אומרת לו משהו שאת רוצה, אבל שגם אז את מתחילה לי, לא, אני לא רוצה כלום, אני לא יודעת. את האמת. כן, אבל אם לפי החיוך, נכון? אם היית בטוחה, אם היית בטוחה שאת מקבלת את כל מה שאת רוצה, יש משהו שהיית רוצה? אבל מה אני יכול לרצות, אני? שתמיד יהיה כרצונך, לא משהו ספציפי. את אומרת, אבל מה אני רוצה? מה אני רוצה? בית? מה אני רוצה? זה? לא, לא, לא מדבר על זה. לא, אני לא מדבר על זה. אני מדבר על משהו אחר. מה אני רוצה? שתמיד יהיה את מה שאני רוצה. שלא יקרה שום דבר שאני לא רוצה אותו. זה נראה לי דרישה מאוד גדולה. יפה, דרישה מאוד גדולה פירושו, אני לא חושבת שיש סיכוי שאני אשיג את זה, יפה. אבל את לא הגיוני לך שזה מה שאת רוצה? את רוצה אם היה אפשרות, היית רוצה את זה? כן. יפה, זאת אומרת שהרצון הזה קיים בתוכך. אי אפשר להתכחש לזה, הרצון הזה קיים בתוכך. נכון או לא נכון? למה יכול להיות? אם אולי הקם בתוכך, אז גם אם היית האפשרות שהוא יתמלא לא היית רוצה אותו. מה לא ברור לך? להגיד, אני רוצה להרגיש טוב, פירושו, אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני. מה לא ברור בזה? אבל ברגע שהבן אדם מבין את זה, הוא מבין שתמיד זה לא כרצוני בשלמות. זה תמיד כרצוני חלקית, וזה אף פעם לא כרצוני בשלמות. ואז הסבל. ואז תמיד, עכשיו, ואז בצד אחד, ככה אני כאלוהים רוצה. ואני אלוהים רציני, אני לא סתם אלוהים שעושה את מה שהוא רוצה, אני אלוהים שכל כך יש לו כוח שיכול לעשות הפוך ממה שהוא רוצה. סופר אלוהים. ובצד שני, אבל תמיד יש משהו שאני לא שבע רצון ממנו. אין משהו שאתה יכול לצבע רצון ממנו בשלמות, זאת אומרת, תמיד יש משהו שאתה סובל ממנו. אבל אליה, כשאתה מדבר על רצון, נראיתי שבמצבים כבדים ונוחים, אדם שרבק למושגים שלו, מעוגנת על ידם. אני לא יכול, כשמדברים אליו, ואומרים רגילות, ומובעים אותם דרכו. נכון. לא יכול להבין את האובייקטיב. מה אתה בא לומר בזה? מה אתה בא לומר? אני בא לומר שאני רואה את הקשיים בלהבין את הדברים שאתה אומר לך. גם אני רואה את הקשיים. אבל מצד שני, גם אני רואה את האפשרות להבין, כי יש לי שני צדדים. אבל האפשרות, אם לא להבין, זה גם להבין. וכשמתחילים לטשטש את ההבנות שלנו, את ההתנות של ההבנות שלנו, והכל נפתח מחדש, כל המחשב הזה נפתח ותפנות מחדש, דברים מתחילים להסתדר אחרת. אבל יותר צריכים לגלות, זה לא כך סתם. הוא אומר שאם אתה בטוח שאתה מבין, אז אתה בבעיה קשה, כי אז אי אפשר לחדש לך עוד דבר. אבל אם אתה נותן את הצ'אנס שאתה לא באמת מבין עד הסוף, אז פתאום נתנו לך את האופציה להבין עכשיו עוד אלף דברים חדשים. היה מישהו בהפסקה שאמר שהוא היה לו דבר שהוא הלך אחריו כל הזמן. דבר אמיתי. מחשבה שאמרה לו, תקבל רק את מה שאתה חווה שאתה יכול לקבל אותו. תהיה נאמן לעצמך. כאילו, תקבל מלא עצות, אבל בסוף תהיה נאמן לעצמך. תלך אחרי האמת שלך. והוא אומר, ולא משנה מה עברתי, תמיד ידעתי לא להתפדות אחרי מה שאחרים אומרים, תמיד בדקתי לפי האמת שלי. נכון שזה מה שסיפור פחות או יותר? אז תספר את הדרך. אז תדייק, תגיד לי בשפה שלך. מה שנכון הוא מה שנכון עבורך. יפה. אז היה אחד שאמר, מה שנכון לי בחיים, אתה יודע מה נכון בחיים? מה שנכון לי. וזה, החזיק בזה, מה שאתה יודע, מה נכון זה מה שנכון לי, מה שטוב זה מה שטוב לי, אל תגיד לי אתה מה טוב, מה שטוב זה מה שטוב לי. עכשיו, מה אני אספר לך את ההיפוך, אמרתי לי, אני התקדמתי בחיים, רק בזכות זה שאמרתי, מה שנכון, זה מה שלא נכון לי. למה? כי אם אתה אומר מה שנכון, זה מה שנכון לי, אז איך תתקדם, איך תתפתח, בוא נגיד נדבר על מה שהוא אמר. נגיד, לדוגמה שבן אדם רגיל לאכול לחם עם... חמאה. אז זה מה שטוב לי. עכשיו אומרים לו, תגיד לי, אתה רוצה לבוא למסעדה? אומר, רגע, אני יודע מה אוכלים שם? לא, זה לא נכון לי. משהו נכון, זה משהו נכון לי. אני נהנה מלחם עם חמאה, נשאר עם לחם עם חמאה. מצד אחד, אוקיי, נשאר עם לחם עם חמאה. מצד שני, הוא לא יכול להיפתח לעוד אופציות. הוא לא יכול להכיר לחם עם חמאה כפולה, לחם עם עוד סוגים. כי אם הוא נאחז, כי אם הוא נאחז... לבדוק פירושו, לתת את הצ'אנס שיש עוד משהו שנכון לי שאני לא יודע אותו עכשיו. אז אתה לא במאה אחוז מה שנכון לי בזה, כי גם מה שנכון לי אפשר לשנות אותו. לא, העיקרון הוא שנשאר
לשאוף לחיות עם האמת, ולקבל את רק מה שיכול לבטחו, אחרי שתדעת. לשאוף כבר יש... אז אני אומר, אז אני אומר כזה דבר. הרעיון הוא, זה לחיות עם השקר, ולקבל רק את מה ש... לא נכון. לא נכון, למה? כי אם אתה אומר, אני אקבל רק את מה שנכון לי, אתה בעצם עוד פעם מגביל את עצמך לראות את זה, כמו שאתה אומר, אני רוצה לראות את זה רק מנקודת המבט שלי. שזה בסדר, יש בזה גם היגיון, אבל מצד שני אתה גם מגביל את עצמך, אתה מצמצם ליכולות שלך. אני עשיתי הפוך, אמרתי, אתה רוצה להתפתח? תעשה בדיוק הפוך. תגיד, כל מה שנכון לי לא מעניין אותי, זה כבר שלי, לא צריך את זה. אני רוצה רק את מה שלא נכון לי. מה לא נכון לי? אני אנסה להבין אותו. מה נראה לי להגיני? אני אנסה להתחבר אליו. בדיוק הפוך. כאילו, אני אקח את כל הדברים שמציקים לי, ואני אנסה לעשות אותם. עד, ואני אנסה לגרום להם לא להציק לי. עכשיו, אחרי שהם כבר לא מציקים לי, אז הם כבר לא מציקים לי, אז אני אחפש עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, עד שלא יישאר שום דבר שלא נכון לי. מה זה, הכל נכון לי. אתה מבין? כי אם אתה מראש מתחיל, אתה בקו, אתה כאילו אומר, אני אפתח, אבל יש לי לימיט. בסוף, זה הלימיט שלי. מוגבל. כאילו, אתה כאילו בגישה ליברלית, זה כמו הדתיים, אנחנו נשאל, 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 אבל חוץ מה, במסגרת, בתנאי ש... כאילו, אני אברר הכל, אבל בסוף, מה שנכון לי. מה שנכון לי, פירושו, אם יש לי בעיות, אני אתפל איתנו נצח. אלא אם כן, הצליחו להוכיח לי משהו, אבל אם הבעיות שלי כל כך קשות, שאני כל כך נעול על עצמי, שאם אני לא מוכן להגיד, אני אעשה, אני אנסה להבין מה שלא נכון לי, אני בטוח שזה לא נכון לי, ואני בכל זאת אנסה להתחבר לזה. כאילו, את ההיפוך הכי מוחלט, הדבר הכי קשה בעולם, זה להגיד, אני בטוח שזה ככה, ואולי אני טועה. זה כאילו הכי קשה. אבל זה הכי יצירתי. יצירתי אולי אני נשאר. אבל גם לשקר ולהגיד שזה נכון לי עד הסוף, זה גם יצירתי. מה אתה אומר? כן. כשבן אדם מספרים לו שקר, זה יכול לגרום לו לעשות כל מיני דברים רעים, מסוכנים ועושים. אוקיי. שאתה חושב שהם רעים שעושים. לא, לא, אוקיי. לא, שהם רעים. כך שמספרו לו את האמת, הוא יכול לעשות דברים רעים ומסוכנים. זה קשור לשקר, זה לא קשור לשקר. לא מתוך כוונה, מתוך זה שמתאים אותו. גם שומרים אותה... אומרים לך שהרואין טוב בשבילך, זה הרופא אומר לך שהרואין טוב בשבילך, והוא גורם לך לסרם את עצמך. אבל אני מכיר מישהו שהרופא אמר לו, הרואין זה לא טוב בשבילך, ואז הוא לא לקח הרואין, ובגלל זה הוא סבל. מי מחליט שזה טוב? אולי הוא היה לוקח זה יותר טוב? אוקיי, לא משנה, בסדר, יכול להיות. אין לי מושג. אני החליט אם זה טוב או לא. אין לי מושג. אבל בוא נמשיך את הקו. דוגמה פשטנית. אם אני רוצה להגיע לפה, ומי שהגיע לי שזה נמצא בירושלים, יכול להיות שאני אגיע לאיזשהו מקום טוב בירושלים, אבל אני לא אגיע לאן שאני רוצה להגיע. אני רוצה לתקן, תראה. אתה חייב לבדוק. זה ברור, כי בסוף מישהו צריך להחליט, ומי שמחליט זה אתה, זה ברור. אני עכשיו רוצה לדעת איפה, איך מגיעים. מישהו אחד דבר לפה, מישהו אחד דבר לשם, אני בסוף צריך להחליט, לפה או לשם. נכון. מי יבדוק? אני אבדוק, למה שאני אמין לו לבסוף? בסוף אני צריך להחליט. אני מסכים איתך לזה, מסכים איתך. לא מתווכחים שבסוף אני צריך להחליט. אבל אתה, מול עצמך, תמיד צריך לדעת שיש את האופציה שאתה טועה לגמרי. ברור. אבל לגמרי, לגמרי. לגמרי, לגמרי. בסדר? בסדר, בסדר. אז אני, מה שנכון, זה מה שנכון לי, בוא נמשיך את המשפט, אבל גם מה שנכון לי, יכול להיות שאם אני יעמיק עוד יותר, אני אגלה שהוא לא נכון לי, ויש משהו אחר עוד יותר נכון לי. בסדר, בסדר. כאילו זה לא שאקבל את עצמי לעצמי, אלא אני משוכן לגמרי, זאת אומרת, בסוף אני צריך להחליט, בגלל זה, בסוף אני צריך להחליט. למרות שזה לא בהכרח נכון, כי אני לדוגמה החלטתי שאני כשיש לי התלבטויות, עכשיו בוא נהפוך את זה. אני תמיד הולך, אני אף פעם לא מקשיב לעצמי. אני אומר, למה אני צריך להחליט? תמיד שמישהו יכול להחליט. נגיד שלדוגמה אני לא יודע איך להגיע, שואל, מה, נגיד ששני אנשים אמרו לי משהו, אני בודק, מי שיותר גבוה, אני הולך אחריו. אקריא, לא, מי שאתה... כן, הוא רואה יותר טוב.
מי שהשם שלו מתחיל בו, מישהו יותר באלף בית, אני מדבר, הוא איך קוראים לו, הוא איך קוראים לו, מישהו במילה נמצא קודם, אני אלך אחריו. אם אתה תלך עם זה עד הסוף, אתה גם כן משוחרר לגמרי, כי אם אין לך שום נאמנות לעצמך, אתה גם כן לא יכול להיפגע. אתה יכול להיפגע רק כשיש לך נאמנות כלשהי לעצמך. אם אין לך שום נאמנות לעצמך, ואין לך שום שיפוטיות מעצמך. איך יכול להיות, אם אין לך נאמנות איך יכול להיות שלא תהיה לך נאמנות, או איך יכול להיות שמה עשה נאמנות לא נפלא? קודם כל, איך יכול להיות שלא תהיה לך נאמנות לעצמך? זה אם. מה? אם. אני לדוגמה, כשיש נצח... אה, אתה מציף את זה, אבל... אם, אני רק רוצה לראות לך את ההיפוך שלו. ההיפוך אומר שאם תצליח להגיד, אני עושה תמיד מה שנכון, זה מה שאמרו לי שנכון. זה אף פעם לא מה שנכון לי. זה עוד יותר טוב. למה? כי זה בעצם אומר, אני תמיד מתמסר למה שקורה. כי אם אני אומר, לא, מה שנכון, זה מה שנכון לי. זאת אומרת שיכול להיות שזה לא יתאים לי, כי זה לא נכון לי. אז אתה אומר, אני, מה שנכון, זה מה שנכון למציאות. היא חזק ממני, אתה יודע מה שטוב, זה מה שהמציאות מחליטה שטוב. המציאות מחליטה שטוב ככה, זה מה שטוב. לא מה שנכון לי, מה שנכון למציאות. כאילו, מסיר כל אחריות, היא תחליט לי מה טוב לי. אז למה כי אתה לא יכול להיפגע? אם אתה אומר, תראה, אני אלך אחרי המציאות, אם בן אדם אומר, מה שטוב, זה מה שטוב למציאות, אבל יש גם את השיפוט שלי. אז התחיל להיות קונפליקט, כי אני גם הולך אחרי המציאות, וגם זה לא מתאים לי. אבל אם אתה הולך עד הסוף, זאת אומרת, מה שנכון, זה מה שהמציאות רוצה שיקרה כרגע. זה מה שנכון. מה עם מה שנכון לי? אין נכון לי. לא יודע מה זה, לא מעניין אותי. מה שנכון, מה שנכון למציאות, זה הכל. אתה לא יכול להיפגע משהו לא? אתה מסכים איתי? לא. למה לא? אם אתה מקבל את זה אולי מתוך אהבה ורצון... לא, אם הצלחת להגיד את זה, אם הצלחת להגיד את זה, לא אם תגיד את זה. לא, שאני אומר אם תגיד, לא הכוונה אם תגיד, כן, זה לא... רק אם הצלחת להתחבר לרעיון הזה, שאומר מה שנבוא... אבל אתה אל תשאר עבד. אתה מלך. עבד זה רק ביחס ל... כי זה לא נכון לי. אבל לא אכפת לי מה שנכון. מה שמציאות רוצה זה טוב. אבל בתנאי שאתה כל כולך שם. כן, ברור. כל הזמן שאין לך רוצה לא משיכה. נכון, כל הזמן שאתה מסומכן. ואיך ההיפוק של זה? שאני רוצה את הכל, זאת אומרת, מה שנכון... מה שנכון, בוא נעשה שבוע. מה שנכון, זה רק מה שנכון לי, לא מה שנכון למציאות. גם אז אין לך שום בעיה, למה? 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 כי אז, נגיד שכואב לך. ואז יש התנגדות, המציאות רוצה ככה, ואני רוצה אחרת. אז אומר לו, מה שנכון זה מה שנכון לי, ואני רוצה להחליט שזה טוב. מה שלא? אני נכון לי להרגיש טוב. אז אני, מה שנכון זה רק מה שנכון לי, ואני אחליט שזה תמיד טוב. למה בן אדם לא מסוגל להחליט שזה תמיד טוב? הוא אומר, לא, אבל זה לא באמת טוב. מה זה לא באמת טוב? מה שנכון זה מה שנכון לך. אתה רוצה להרגיש טוב? תגיד הכל טוב. לא, אבל הוא אומר, מה שנכון זה שלא יכאב לי, אז יש מלחמה. מה שנכון לי, לא, לא, לא. מה שנכון לי, זה לא שלא יחר לי. מה שנכון לי, זה לא שלא יחר לי. מה שנכון לי, זה שיהיה כרצוני. אז אני אחליט שזה כרצוני. אז אני אחליט שזה כרצוני. זה מה שהסברתי לו קודם. אם אתה מחליט הכל, אז תחליט שאתה רוצה את הכל. כאילו זו שאתה אומר, תקשיב, אני אין לי שום דמי של עצמי, מה שהמציאות רוצה, סדרנו. אז אתה אומר, מה שאתה אומר על המציאות? מי זה המציאות בכלל? אני אחליט. אני הכל, אני אחליט ככה וזהו. אז אם אני ארצה, אני אחליט שזה טוב, ואם אני ארצה, אני אחליט שזה רע. אז אם אתה מחליט אם זה טוב או רע, אז למה את שום בעיה? אבל מה זה אני אחליט? אתה יכול להגיד לי, מדי יום עד מחר אני אחליט. ואתה צריך באמת להחליט. זאת אומרת, אתה צריך להחליט. תקשיבי, אם תגלי את הכוח של אלוהים שבתוכך, ותגלי שאת באמת יכולה להחליט אם זה טוב או רע, אז גם פתרנו את הבעיות. תגידי, מה אכפת לי, מה הוא עושה? אני אחליט אם זה טוב או רע. אם תקחי מטבע, תקחי לי שעץ ופאלי, את זוכרת לקרות גם בעצם, גם בפנים. נכון, הנה, תזרקי עץ ופאלי, תגידי מה שלא עושה. גם זה אני זוכרת. תקחי פאלי, חדד, השאלה אם אתה באמת יכול לחוות. אבל בדיוק, השאלה... בסדר, בסדר, השאלה אם אתה באמת יכול לחוות ששניהם טובים לך. אבל לא פשוט, אם אתה אומר, אני לא נאמן לעצמי בכלל, מה שהמציאות מחליטה שטוב, זה מה שטוב אחורי, זה הכל, זה מושלם. אם אתה אומר, אני לא מעניין אותי אם המציאות רוצה טוב. מה שאני מחליט שזה טוב, זה טוב. המציאות שתחליט טוב ורע בסינדיקציה שלה, אני מחליט מה זה טוב עבורי. אז אני תמיד החליט שזה טוב עבורי. מה, מישהו את המציאות? אני החליט שזה טוב עבורי. מה המציאות עושה? כן, ואני מחליט שזה טוב עבורי.
לא אכפת לי מה המציאות רוצה, אני אחליט שזה טוב. הבעיה מתחילה שאתה אומר, לא, אני נאמן לעצמי, אני צריך להחליט אם זה טוב או רע, אבל אני גם מתחשב במה שהם חושבים אם זה טוב או רע. מה אתה מבין? לא, זה מזכיר לי למשל, שאם אני, אם כואב לי משהו, הדבר שהכי עוזר לכאב, פשוט להיות לכאב, אפילו להיות אותו בעוצמה. כן, להסכים לו. זה או להגיד... להיות הוא, להיות הוא. זה או להגיד, אני לא קיים, הוא המחליט, או להגיד, הוא לא קיים, אני המחליט. אבל אם אתה מזלזג, אבל אם אתה מזלזג, אתה אומר, גם הוא קיים, וגם אני מחליט, עכשיו אתם מדברים. יש קונפליקט. לא, אם אתה עם הכאב אחד, אתה לא תרגיש אותו. לא, זה אחד עם הכאב. שאלת השאלות. שאלת השאלות. אם אתה אחד עם הכאב, אבל מה אתה אחד עם הכאב? בדיוק. אם אתה אחד עם הכאב, אז אני קורא. לאיפה אתה אחד עם הכאב? מה זה בכלל? אתה אחד עם הכאב. מה זה?